אומרת שאסור להיכנס לחובה מסיבה א' ב' ג', זאת אומרת שיש מקרה שיש בו רק תתר א', יש מקרה שני שיש בו רק תתר השני, יש מקרה שלישי כבו אותה קטנה. ולמה? כי אם יש מקרה, כי אם בכל מקרה יש אחד מהטעמים, אז השאר הטעמים מיותרים. למה אמרת לי אותם? אם אתה אומר לי שלושה טעמים לדין, זאת אומרת שיכול להיות לי מקרה עם טעם ראשון, מקרה עם טעם שני בלבד, מקרה איתה שזה כבר עכשיו מחפשת מקרה לכל טעם וטעם. אז עד עכשיו הגמרא התייחסה לטעם של החשד. באיזה מקרה אסור להיכנס לחורבה רק מפני החשד, ואין בעיה לא של מזיקים ולא של מפולת, בחורבה חדתן, שהיא חדשה, ובשני בני אדם. אין חדש לא שני, רק חשד. עכשיו הגמרא אומרת הטעם השני. אמרת לי אסור להיכנס לחורבה מפני מפולת, מפני הסכנה. אומרת הגמרא, למה צריך את הטעם של מפני הסכנה? יש לך טעם אחר שאומר מפני החשד, יש טעם שאומר מפני מזיקים. למה צריך לומר לי שאסור מפני המפולת? אומרת הגמרא, מדובר כאן בתרי וקשרי. מדובר כאן בשני בני אדם שנכנסים, ושני האנשים האלה קשרים, שעל חשש של מזיקים אין, כי זה שתיים. חשש של איחוד של חשד אין, כי הם קשרים. אז מה החשש שנשאר? רק מפולת. אז אמרתי לך גם... לא, אחד עצה זה היה הטעם הראשון. עכשיו אנחנו אמרנו מקרה אחר, אמרנו. כל טעם זה מקרה בפני עצמו. לפי הטעם הראשון אמרנו מדובר באחד עצה. הטעם הראשון היה שאסור להיכנס לפני החשד. איך מדובר? באחד עצה, שאין סכנת תפילה. בשתיים, בשתיים שני חשש של מזיקים, אבל יש חשש של חשד. סיימנו עם המקרה הזה. עכשיו אמרנו טעם אחר. חורבה ישנה. אסור להיכנס מפני המפולת. איך מדובר? בשני בני אדם כשרים שנכנסים לשם. אין חשש של חשד, כי יש שניים כשרים. אין חשש של מזיקים, יש רק חשש של מפולת. ממשיכה הגמרא, מפני המזיקים ותפוקלי מפני החשד ומפולת. אומרת הגמרא, טעם שלישי אמרת לי למה אסור להיכנס לחורבה מפני המזיקים. מקום שומם יש שם כל מיני מזיקים, אז לכן לא ניכנס לחורבה. אומרת הגמרא, למה אתה צריך להגיד לי את הטעם הזה? הרי אני כבר יודע שאסור להיכנס לחורבה ישנה מפני חשד ומפני מפולת, סכנת נפילה. אז למה צריך את הטעם הזה? אומרת הגמרא, מדובר בחורבה חדתה ובתרי וקשרי. אומרת הגמרא, אני אגיד לך איך מדובר. מדובר כאן בחורבה חדשה. חורבה חדשה, אמרנו, זה בניין חדש שבנו אותו, ויש סכנת נפילה, ואין סכנת נפילה, למה? כי הבנייה, כמה בלוקים לא יצאו כמו שצריך. אבל היא עצמה, אין בה סכנת נפילה. ומדובר כאן שנכנסים שני אנשים קשרים, אז גם אין בעיה של חשד. אז מה הבעיה היחידה שיש? רק בפני מזיקים. אומרת הגמרא, למה? אם בתרי מזיקים, נמי לקה. אם אתה רואה שמדובר בשני בני אדם, אנחנו בדף ג' עמוד ב', שש שורות מלמעלה ב'. אומרת הגמרא, אם מדובר בשניים, מזיקין נמי לקה. אומרת הגמרא, אם שני בני אדם נכנסים לחורבה, שני אנשים, אין חשש של מזיקים, אז אין שום בעיה. אומרת הגמרא, במקומן חיישינן. יש מקרה שגם כאשר שני בני אדם נכנסים למקום מסוים, יש חשש של מזיקים. איזה מקום? במקומן. מה הכוונה במקומן? מקום המיועד להם, מקום שהמזיקים מצויים תדיר. אם יש איזה מקום נטוש זמן רב, זה מקום מיועד למזיקים, גם כאשר יבואו שם שני בני אדם. אם תפסו בעלות. גם כאשר יש שני בני אדם, אז יכולים להינזק מהם. ולכן הגמרא אמרה שלא ניכנס לשם לפני מזיקים. והיא באה את תאמה, לעולם בחד ובחורבה חטא, דקאי בדברה, דעתה משום חשד לקה, דהאישה בדברה לשכיחה, ומשום מזיקין איקה. מקרה אחר אומרת הגמרא, מדובר לעולם באדם אחד שנכנס לחורבה, ויש לו רק חשש של מזיקים. איך יכול להיות? מדובר בחורבה חדשה, שאין סכנת נפילה. ומדובר גם כן במקרה שהחורבה הזאת נמצאת בשדה. ובשדה אין חשש של חשד. למה? אנשים לא מצויות בשדות. אנשים מצויות בעיר. גם האישה שעושה עבירה ושהיא רוצה וכדומה, הם מפחדות, אין דרכם לצאת לשדות. נמצאות בעיר במקומות שלהם, מקומות מסתור. אבל לא בשדות. פעם זה הכל שומר, לא יודע, עושים לשדות. דווקא מחוץ לילה. לא, בלילות מי יצא לשדות? היום אולי, כי המקומות מוארים, יש לך אור, אבל פעם... אני לא יכול להיות מקומות אחרי השוכים. פעם? היום. היום משהו אחר. היום יש אמצעי התגודנות, יש לך בניינים, יש לך פה, שם, אבל פעם השדות הכל פתוח. מה? יכול. פעם גם אישה לא הייתה עובדת, אין אישה עובדת.
אז נגיד על עצמאות. אז לא... העובדת לא עובדת. מישה שעובדת לא הולכת לעשות את השטויות האלה. כי יש נשים שהעבודה שלהם זה. מה? וגם השורה, מה זה? השורה אומרת שהאנשים אפילו מפחדים לצאת לשדות, מפחדים לצאת בדרך לבד. היו מחכים, עושים להם באפריקה 7 כדי שכולם יחזור ביחד. אז כזה חורה שיש נשים. זה נשים נורמליות, לא נשים שעובדות. גיא, תיקח את הנשים האלה. שעה נבין, יאללה תמשיך. טוב, הלאה. אז רק מזיקים, רק יש החלטה של מזיקים. הלאה, ממשיכים, סוגיה הבאה, תנור הבנה, סוגיה חדשה. דף ג' עמוד ב', סוגיה חדשה. תנו רבנן, ארבע משמרות הווה הלילה, דברי רבי. רבי נתן אומר, שלוש. מביא עכשיו גמרא מחלוקת. איך מחלקים את הלילה? אנחנו אמרנו שהלילה נחלק לכמה משמרות. כמה משמרות הווה הלילה? לכמה מחלקים אותו? מחלוקת. רבי, זה רבי יהודה הנשיא, מכנים אותו בגמרא רבי. זה התואר, כאילו תואר כבוד. מוסדות המשנות, נתנו את התואר רבי. הוא אומר שהלילה נחלק לארבע משמרות, זאת אומרת ארבע חלקים ותמיד, רבינה ורבשה. על כל פנים, אז הלילה נחלק לפי רבי יהודה הנשיא לארבע חלקים. הווה אומר שאם אנחנו ניקח את הלילה שהוא 12 שעות, אנחנו תמיד לוקחים את הלילה ואת היום שהם שווים. דהיינו 12 שעות יום, 12 שעות לילה. תמיד שהגמרא מדברת, הכוונה שהם שווים, שעות זמניות. על כל פנים, אז הלילה ניקח אותו 12 שעות, נחלק אותו לארבע, זאת אומרת שכל משמרה זה 3 שעות. רבי נתן אומר 3, מחלקים את הלילה ל3 חלקים. זאת אומרת, הווה אומר שכל חלק 4 שעות. Okay, עכשיו הגמרא מביאה טעמים לכל אחד ואחד. אומרת הגמרא, מה היא טעמה לרבי נתן? למה רבי נתן אומר שהלילה נחלק ל3 חלקים? למה לא ל4 חלקים, כמו שרבי יהודה הנשיא אמר? יש רק כנס להסבר על פי הקבלה, הוא אומר, למה הגמרא שאלה דווקא לרבי נתן? מה עם רבי? מה, רבי שאמר ארבע משמרות זה פשוט? הגמרא בהמשך תגיד גם מה הטעם של רבי. אבל למה היא... הרי רבי הבאנו בהתחלה, דעת רבי הבאנו בהתחלה, הוא סובר שארבע משמרות הווה הלילה. למה הגמרא פתחה בשאלה אצל רבי נתן? זאת אומרת שיותר הפריע לגמרא שיטתו של רבי נתן, זה היה מוזר לה להגיד שהלילה נחלק ל3 חלקים, לא ל4. פשוט זה נחלק ל4. ויש הרבה שלפי הקבלה, הלילה זה רומז לאימות, אני לא מבין בזה, רומז לאימות, יש לנו 4 אימות. אז לכן מסתבר שלחלק את הלילה ל4. והיום לעבוד? לא יודע. על כל פנים, לכן הגמרא הקשתה לרבי נתן. אז מה הטעם של רבי נתן? דכתיב, ויבוא גדעון ומאה איש אשר איתו בקצה המחנה, ראש האשמורת התיכונה. ותנא אין תיכונה, אלא שיש לפניה ולאחריה, כן? אצל גדעון שהיה אחד בימי השופטים, הוא עסקה במלחמות עם ישראל, אז שהוא בא למלחמה, אז כתוב שם שהוא בא, הוא בימי האיש איתו, ראש האשמורת התיכונה. כלומר, באיזה זמן הוא הגיע, באיזה זמן מהלילה, תחילת האשמורת התיכונה. מה זה תיכון? תיכון זה משהו ביניים. זאת אומרת שיש עוד חלק לפני. היה מה תיכון? היה מה תיכון? משהו אמצע? אמצע. אמצע של מה? כך בערבית שאומרים בחדשות. אלה החלות האלה שאומרים בחדשות, זה שני מותר לה על זה. אומר שרקל אוסרט. يعني הים התיכון, שרקל אוסרט, בערבית. אמצעי? אמצעי. מה? אמצעי למעלה? אמצעי למעלה. אמצעי לסביבה. מה אתה לוקח כבר מעלה? מה אתה כבר? לא, תרגום. איזה בורים אנחנו? לא, התיבור בא, זאת אומרת, המילה מג'רניאן זה מן, אמצע, זה מידל. כן, אמצע ביחס למה? מידל איש. זהו, אז אמצע איזור. ברור שזה בעיה, אמצע של מה? אמצע איזור, זה לא יודע. זה בין טריפולי לישראל. לא, כמה? יש מידל איש, המזרח הגבוה. מידל איסט, מידל מטרן, יעקב, זה הכל מידל איסט. מה זה המשמעות של המזרח התיכון? מידל איסט. תיכון זה אמצע, כן? תיכון זה אמצע. תיכון זה אמצע. כן, אבל כשהמזרח הוא תיכון, זה אומר שזה בהכרח איזוגי. חלק שלוש. חלק גם חמש, לצורך העניין. מה לא הבנתי? רגע, אתה אמרת דבר יפה ולא הבנתי. מגיע הבעיה של שלוש. אני אומר תיכון, זה אומר שיש לפניה ואחריה. אוקיי. אני אומר שזה אחד ואחד יכול להיות. יכול להיות גם שתיים ושתיים. הוא היה מספר איזוגי. ברור, גם שלוש ושלוש. גם ארבע ארבע. גם עיניים שיכול להיות. ארבע ארבע לא יכול. למה? תשע, האמת. אבל לכל הפחות, כאן יש לנו מחלוקת האם זה שלוש או ארבע, אחד האפשרויות האלו. ככה הם קיבלו. כל אחד הביא ראייה, אשמחת לדבריו. תיכונה, יש לנו כלל שאומר, תפסת מרובה, לא תפסת.
אני חושב שאם היו משמרות עבודה כאלה, או שלוש או ארבע, לא אכפה לי, זה היה בסדר. על כל פנים, תיכונה זה לכל הפחות שיש אחד לפניה ואחד לאחריה. אז זה אסמכתא לדבריו, שאתה רואה שבלילה יש שלושה חלקים, אין תיכונה, אלא שיש לפניה או לאחריה. כמה, הגמרא, תדייק בלשון הגמרא, הגמרא אומר אין תיכונה, אלא שיש לפניה או לאחריה. כמה יש לפניה או לאחריה? לא, לא כתוב. אז הפסוק הזה לא פותר לי. זה סמך שלפחות יש אחד. כלומר, אתה לא יכול להגיד יותר. אז לא. אמה? יש שלוש. איך אחד? לא, לפניה, לפניה. לפניה או לאחריה. שבסך הכל יש לכל הפחות שלוש. השלב הבא זה או ארבע, כי אין לנו דעה אחרת. אין לנו דעה שאומרת שהילד נחלק לחמש. לא מצאנו דעה כזאת בגמרא. אז זה הראי שהוא מביא. עכשיו רבי, תגידו מה רבי יגיד. רבי דוחה אותו כמו שאתם אומרים. ורבי, מה היא תיכונה? אחת מן התיכונה שבתיכונות. כלומר, לא חייב להיות. יכול להיות שהילד נחלק לארבע. והוא בא באחד מהשתיים האמצעים, הרי השתיים האמצעים ביחס לזה שלפניה ולאחריה, זה חיים תיכונים. או השנייה או השלישית. אז למה אני יכול לא לדייק? אתה צודק, זה דרך חייה. עדיין, הוא בא, הוא אומר, לא בהתחלה, לא בסוף, בא אמצע. הוא כמה אם היה לך שתי מיני שעות, בוא אומר לך שיש שעות. ראש השמורה התיכונה, ראש השמורה התיכונה. ראש השמורה, בוא נראה, ראש השמורה השנייה. ראש השמורה השנייה. ראש השמורה השנייה. בראש השמורה התיכונה, למה? כן, אז השנייה ולא השלישית. ראש השנייה ולא השלישית. לפי רבי יש שנייה ולא שלישית. יש שלוש. לפי רבי יש ארבע. לפי רבי יש ארבע. או שני או השלישי. כן, נכון. לפי רבי יש השני, אין אופציה אחרת. השני, כן, נכון. עכשיו לפי רבי שאומר או השני או השלישי, אין מראש, אז זה השני. כן. ולפי רבי... למה השני? אולי או השלישית. כן, ולפי רבי נתן למה... למה יש לי לפי רבי נתן, יש שלושה חלקים בלילה, נכון? נכון. יפה. עכשיו אני רוצה להגיד לך שגדעון בא בחלק האמצעי. אז איך אני אומר לך את זה לשון הפסוק? ראש השמורה תיכונה. תחילת השמורה האמצעית. כן. אוקיי. לפי העניין של... משהו. לפי דעת רבי... ראש. ראש השמורה התיכונה, יש שתי אמצעיות. נכון, או השנייה או השלישית. אז השנייה. השנייה ראש. למה דווקא השנייה? השנייה זה הראש. לפי המילה הראש. אבל זאת אומרת, ראש השמורה התיכונה. הוא לא אומר לך ראש השמורה התיכונות, ראש השמורות התיכונות. ראש השמורה התיכונה. או השלישית. לא מוכר. אבל אתה צודק, נכון שלשון הפסוק יותר מדוקדק כי רבי נתן, אבל יש לנו כלל בהגמרא שאומר, המקשה מקשה בכוח, והדוחה דוחה בקש. זאת אומרת, מי שעושה קושייה, אתה רוצה לקשות קושייה על מישהו, תביא רק לדבריך. אל תקשה סתם ככה, אין כזה דבר לקשות, למה אתה אומר, וזה למה, ככה, אני אומר ככה, תביא ראי הנגד. אבל כשאתה מקשה על הקושייה ואני רוצה לדחות אותך, להגיד שהקושייה שלך לא קושייה, אני צריך לדחות אפילו בקש. מי אמר שאתה צודק, אולי ככה? נכון, אתה צודק שזה לא כל כך מדוקדק, אולי, מי אמר, אולי? אז זה כבר לא קושייה. אז זה כבר, אבל אתה צודק באמת שהשון יותר מדוקדק לפי רבי נתן. אז זה. עכשיו היא כבר אומרת לטעמו של רבי, מאיפה רבי למד שהלילה נחנק לארבע חלקים? היה להם הרבה קשים. אה? היה להם הרבה קשים. אומרת כבר, מה היא טעמה דרבי? אמר רבי זריקה, אמר רבי עמי, אמר רבי יהושע בן לוי. כתוב אחד אומר, חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך. וכתוב אחד אומר, קדמו עיניי השמורות, הכיצד, הבא משמרות עליה לילה. למה זה מתהילים? תהיה, רבי דוד המלך אומר, חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך. רבי דוד המלך אומר, אני קם בחצות לילה, מתחיל להתפלל. ויש עוד פסוק בתהילים שאומר, קדמו עיניי השמורות, כלומר כשהזמן שאני קם בלילה, אומר דוד המלך, אני מקדים שתי השמורות לפני בני אדם. זאת אומרת, בני אדם ממשיכים עוד לישון אחריי עוד שתי משמרות, שתי השמורות. זאת אומרת, אם הוא קם בחצות, והוא אומר לנו שיש עד הבוקר שתי השמורות, אז כמה היה לפני? שנייה. שלישית. רגע, לא. שלישית, יש לך... הוא קם בחצות. שלושה, שתיים. יפה. שלושה, שתיים. אני מסביר. זה ארבע. רגע, נכון? קודם כל חצות, אומר שהוא קם בחצות. בשביל אחד לפני.
הוא קם שתי משמרות. זה הפוך. השמורות ברבים, זה לא יודע, רבים זה לא... השמורות... יש לנו כלל, אתה צריך, זה לפי הכלל הזה, שמורות רבים שתיים. וצריך גם להקדים שהחכמים האלו לא יסתפקו, אולי היה נחלק ל-10 חלקים. הם קיבלו ש... כל אחד קיבל מרבותה, או שלוש, בדיוק, או ארבע, כי אחרת לא מצא לזה דבר עדנו, כל פעם שהתווכח, גם התיכונה, מה שכבודו הקשה, אולי יש יותר לפני ואחר, אתה צודק, אבל ככה הם קיבלו, או שלוש, אז כל אחד מביא, אסמכת לדבריו. אז לפי הכלל הזה, שמיעות רבים שתיים, קידמו עיניי שמורות, זה לכל הפחות שתי משמרות. אז אם אלה, עד מחצות עד הבוקר שתי משמרות, זאת אומרת, אם זה חצות, זאת אומרת שגם לפני כן, החצי הראשון, גם כן שתי השמורות, ביחד ארבע השמורות. אני יכול לפרש הפוך. איך אתה יכול לפרש? קידמו עיניי שמורות, ואומרנו, מתי אני קמתי? בשמורה השנייה. קידמו, הוא אומר שקם בחצות, בארו. קידמו, קמתי. בארו, הוא אומר שהוא קם בחצות. השמורות, כן, נו. מה זה השמורות? לפחות שתי... נכון, הכוונה, קמתי בשמורות השנייה. שאילת השנייה. שנייה. אבל מה הוא קם בחצות? קם בחצות, אבל זה אין לשמור. אז אם מחצות עד הבוקר יש שתי השמורות, אז גם בחצי הראשון כמה השמורות יש? הרי חצאים שווים. אז זה ההוכחה של רבי, אה? הוא סבא. לא, אתה... ואיפה? אתם לוגים, רק מדיבורים. סבא, סבא. ורבי נתן, עכשיו איך רבי נתן הביא את הפסוק? לכאורה רבי יהודה הנשיא הביא ראיה חזקה לדבריו. מה רבי, אומר רבי נתן יענה? אומר רבי נתן סבר לה כרבי יהושע. נתנן רבי יהושע אומר עד שלוש שעות, שכן דרך מלכים לעמוד בשלוש שעות. שיעי דלליה ותרפי דיממה, הבו לאו שתי משמרות. זה טעות חדש. יש לנו דעת רבי יהושע שאומר שזמן קריאת שמע של שחרית נמשך עד שלוש שעות. למה? כי זמן... לא, לא זמן קריאת שמע של שחרית, סליחה, תפילה? תפילה, לא. תפילה, למה? שחרית, למה? לא, קריאת שמע. שחרית. שנייה, רגע, רגע. כן, קריאת שמע, כן, קריאת שמע, צדקתי. קריאת שמע נמשך עד שלוש שעות, שכן דרך מלאכים לעמוד בשלוש שעות. רבי יהושע סובר שדרך מלאכים לעמוד בשלוש שעות, זאת אומרת שהמלאכים רגילים לקום שתי שעות יותר מאוחר משאר בני אדם. בני אדם מגיע הבוקר קמים, הם ממשיכים עוד עד תחילת השעה השלישית. בשלוש שעות הכוונה בתחילת השעה השלישית של היום. אז יוצא אם כן, שיש לנו, אם דוד המלך, עד עכשיו אנחנו הבנו, קידמו עיניי השמורות, מה הכוונה? שדוד המלך הקדים לקום קודם ביחס לכל העולם שתי השמורות. עכשיו, אז מה מתארץ לבוא זכר? לא. אני אגיד לך, דוד המלך מדבר ביחס למלאכים, הרי דוד המלך היה מלך. אז הוא מדבר ביחס לשאר המלאכים. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני מקדים שתי השמורות לפני שאר המלאכים. זאת אומרת, שאר המלאכים ממשיכים לישון אחרי עוד שתי השמורות. איך יוצא החשבון? אני קם בחצות לילה. מחצות עד הבוקר שש שעות. המלאכים ממשיכים לישון עוד שתי שעות. אז בסך הכל כמה זה יוצא? שש ועוד שתיים? שמונה שעות. עכשיו, לפי רבי נתן, כמה שווה, כמה יש בכל משמרה של הלילה? הרי אמרנו את זה לפי רבי נתן, הלילה נחלק לשלוש משמרות. זאת אומרת, כל משמרה זה ארבע. אז אם יש לך מחצות עד שהמלאכים קמים שמונה שעות, זאת אומרת, יש לך שתי משמרות. אז זה כמובן דוד המלך, קידמו עיניי השמורות, שתי השמורות ביחס לבני המלאכים, שקמים בשלוש שעות, אז אני מקדים ביניהם שתי השמורות. מה הייתה השאלה? מה ההוכחה הייתה? קידמו עיניי השמורות, דוד המלך אומר, אני מקדים שתי השמורות לפני כל העולם. כל העולם קם בתחילת הבוקר, אני קם כבר מחצות הלילה. אז למדנו מכאן שמחצות עד הבוקר יש שתי השמורות, וזו הוכחה לרבי, שאמר שהלילה נחלק לארבע, שתיים בחצי הראשון, סתם בחצי השני. יפה מאוד. עכשיו הגמרא אומרת, לא, קידמו עיניי השמורות, זה ביחס לשאר המלכים. ששאר המלכים היו ממשיכים לישון אחרי שכולם קמים בבוקר, הם קמים עד שמונה, בדיוק, עוד שתי שעות יותר. זאת אומרת, אז תחשב, מחצות עד השעה שהם קמים כמה שעות יש לך? שמונה שעות. כמה יש בשמונה שעות? כמה משמרות זה נקרא שמונה שעות? שתי משמרות. ואז גם לפי רבי נתן יוצא שהפסוק מסתדר. קידמו עיניי השמורות, לא הכוונה עד תחילת היום, שאז תקשה לי, אתה רואה שבחצי לילה יש לך שתי השמורות, ואז גם בחצי הראשון ביחד זה ארבע. ואני אמרתי רק שלוש, לא. אני דיברתי שלוש משמרות, זה הלילה. מהלילה עד הבוקר יש 12 שעות, שכל משמרה זה 4 שעות. אז איך דוד המלך אומר, קידמו עיניי השמורות? הוא מתחשב בשתי שעות היתרים,
שהמלכים ממשיכים לישון עוד שתי שעות. ואז ביחד יוצא שהוא קם שתי השמורות. יש בעיה עם זה. מה הבעיה? הוא מתחיל את משמרת הלילה ואת משמרת הבוקר בתוך הלילה. מה זאת אומרת? אם אתה מחלק לארבע וארבע. נכון. אז יענו שעתיים מתוך השמורה של הבוקר ונכנסים בתוך הלילה. נכון, אבל זה נקרא שמורת כי ביחס אליהם הם עדיין ישנים. כן, אבל זה לוקח. למה לילה בוקר? קיימו עליה השמורות. כן, אבל אם אתה, כאילו אתה מתחיל את הבוקר, יותר מוקדם שעתיים. בסדר, הוא אומר, אני יכול לשאול עוד שעתיים. ארבע שעות כל משמרת. מחצות. כן, ארבע שעות כל משמרת. אז אתה לוקח, כביכול, אם אנחנו מסתכלים על סתם, אנחנו מגדירים את זה כמו שעות שלנו, מ-12 עד 8. אז כביכול, ב-6 בבוקר כביכול מסתיים הלילה. ואתה מתחיל את המשמורת של הבוקר מ-4 בבוקר. נכון. מה נכון? מה אתה רוצה? אתה כאילו מחזיר את השמורת הבוקר שבתוך הלילה כבר. אז מה? אבל בשביל זה לילה. אלף מה הלילה, מה? אבל זה השמורה, מה זה משנה? בפסוק לא כתוב כי זה מול השמורות של הלילה. שמור על השמורות. כן, אבל אתה לא יכול לקרוא להשמורת הבוקר שהיא בתוך הלילה כבר. אז מה? הוא לא בבוקר, השמורות. זה מה שאמר, הוא לא יודע. הוא אמר שמורות. השמורות סתם. לגבי המלכים, לגבי המלכים, שמונה. אם הוא לוקח השמורת הבוקר, אתה לוקח אותה, כבר כאילו מתחיל אותה בלילה, איך אתה מתחיל אותה בלילה, אתה שמור אותה בוקר. למה לא? לגבי המלכים, השמונה זה הבוקר. לגבי המלכים, שמונה זה הבוקר. כן, מתי מתחיל השמורת של הבוקר? ארבע. למה ארבע? ארבע זה לילה. למלכים. ארבע זה לילה. אז מה? השמורת הלילה של כל אדם מסתיימת ב-6 בבוקר. יפה, לגבי מלכים, 6-8. לא, זה כל העולם מסתיימת. לא. אתה מחלק השמורת בוקר. בטח, לגבי מלכים הוא אמר לך, מה אתה אומר? זה כל העניין, מה? בפסוק נגיד. זה כל העניין, יפייל, מה? הם לא הבנו כלום, מה? בפסוק. לא, זה כל העניין. הפסוק לא מוזכר לילה או בוקר. בפסוק כתוב קדמו עיניי השמורות. השמורות זה יכול להיות זמן של השמורת. זמן של השמורה, לפי רבי נתן, כל השמורה היא מונה 4 שעות. אז לא משנה אם תיקח אותם חלק מהלילה וחלק מהיום ותצרף אותם ותחבר אותם, אין בזה, זה לא משנה. כי אני עכשיו לא מתייחס באופן ספציפי ללילה או ליום, ואז אני כאילו מערב אותם או חלק מהם. זמן של השמורות. לגבי מי? לפי מי? לפי רבי נתן. כן. עוד תירוץ אומר... כן, הנה, אבל איך תסביר, לפי רבי נתן, שדוד המלך אומר לך, קדמו עיניי השמורות, יעני זה מחצות עד 8 לגבי מלכים. כן. אבל לפי רבי נתן, כל השמורת, זה לא 4 שעות. למה לא? כי עד חצות, היה רק 6 שעות. אז זה 3-3, זה לא 4. לא, אבל מחצות עד השעה של קווי, כמה שעות יש לך? 8, אבל עד חצות 6. מה זה הזמן? אבל דוד המלך מדבר על השעות שנותרו עד השעה של קווי. אבל לפי רבי נתן אתה אומר שהוא 3 שמות. סתם לילה נחלק לשלוש. הרבה לילה, איך? סתם לילה, אבל דוד המלך שמדבר, הוא לא מדבר ביחס ללילה שאנחנו יודעים, מהשעה עד השעה, מ-6 עד 6. זה לא מתאים לפי רבי נתן, דברי רבי דוד המלך, לא מתאים לרבי רבי נתן. זה לא מתאים. לא שזה לא מתאים, אנחנו רוצים להגיד שזה לא יהיה קשה. אנחנו לא רוצים שזה יתאים. כמו עיני השמורות. השמורה בשביל רבי נתן 4 שעות. אומרים לו כמה, אני קם 8 שעות לפני המלכים. ומה עם ההלחצות כמה יעברו? לא, מה זה לא? מה זה מחפש לך? הרי הלילה, מה זה מחפש לך? מה זה מחפש לך? רגע, מה הוא אמר? הוא קם בחצות, קדמו עיני השמורות. יפה. קמתי שתי השמורות. יפה. זהו, מה אתה רוצה? מה זה זהו? ומה ההלחצות? מה, אתה חושב? מה אתה חושב? אני אכפת לך, לא, לי. מה יש לך? מה אתה רוצה? מה יש לך? הוא אמר השמורות, זהו. מה לא, אבל 3 השמורות עדי הלילה. לא, לא. לפי רבי נתן, מה לא, לא, כן, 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 מה לא, לא, כן, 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 מה לא, לא. טוב, זה לא שערי. כן, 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 אבל זה לא מסתדר, מה? מסתדר יפה מאוד. רבי נתן דיבר על סתם לילה. אה, סתם לילה. ולכן, מה שדוד אמר, לא מסתדר, אני מסתדר ככה. אבל אין קושייה מהפסוק בתהילים על רבי נתן. אתה לא יכול להבין. למה? כי הפסוק בתהילים לא דיבר על סתם לילה. סתם לילה, אני אגיד לך, אם תבוא את דוד המלך, תשאל אותו כמה משמרות יש בלילה, מי שיש בערב, יש פה כמה משמרות, ואני אגיד לך כמו רבי נתן, יש 3 משמרות. 12 שעות, תחלק כל משמרה, תחלק אותם ל-3, 4 שעות. בלי קשר למלכים. בלי קשר למלכים, סתם לילה. תמשיך. אז רגע.
רבא שי אמר, משמרו פלגן, נעמים משמרות קראו להו. רבא שי מתארס תירוץ אחר, הוא גם קצת תירוץ את החוק, אבל כמו שאמרנו, הדוחה דוחה בקש. מה הוא אומר? הוא אומר, מה הבעיה שלך? לעולם באמת דוד המלך התכוון פשוט. לי יש עוד שתי השמורות עד הבוקר, עד שיש. לא קשור לבני מלאכים, לא קשור לשום דבר, אלא ביחס לבני העולם. ומה הקשית לי? הרי מהצות עד הבוקר, כמה יש? שש שעות. שש שעות, כמה משמרות? זה משמרה וחצי. ודוד המלך קידימו עליה השמורות. מה הבעיה? משמרה וחצי, אפשר לקרוא לזה משמרות. נגיד לך, משמרה וחצי, מה משמרות? הפסוק לא דק. כן, הלאה. סוגיה הבאה, אנחנו עכשיו מתאים עוד סוגיה. גם מי שעכשיו הגיע, אפשר להבין בקלות. ואמר רבי זריקה, אמר רבי עמי, אמר רבי יהושע בן לוי, אין אומרים בפני המת, אלא דבריו של מת. אמר רבי אבא בר כהנא, לא אמרן, אלא בדברי תורה, אבל מי לדעלמא לתלן בה. כל המת מדבר. בדיוק, מה הקשר עכשיו למת, מה הקשר לכאן? אז יש כלל בגמרא, המעריץ חיות כותב, אחד המפרשים הקדמונים, הוא אומר שדרך הגמרא, בהרבה מקומות, שלפעמים הקשר בין סוגיה לסוגיה יכול להיות אפילו במילה אחת. זאת אומרת, פעם הרי היו לומדים בעל פה, אז איך היו זוכרים את הדברים? היו מקשרים בין הדברים על ידי איזה קשר דק מן הדק. זוכרים שהוא, אה? כמו הפטרות, לפעמים יש איזה מילה אחת. כל מילה, כל דבר קטן שמקשר, לא? כדי שנזכור את הדברים. אז גם לסדר עכשיו את הסוגיה שלך, עשה את הסוגיות בצורה כזאת. לפעמים מביאים איזה חידוש של איזה אמורה שאמר איזה משהו, ממשיכים להביא בשמו עוד כל מיני הלכות, כדי שנזכור. פלוני שאמר את ההלכות, נגיד את כל הסריה של ההלכות שהוא אמר. זה דרך הגורם בהרבה מקומות. אז גם כאן פתאום, הדיבר מרבי יהושע בן לוי, אז הגמרא מביאה עוד שמועה בשמו. את רבי זריקה אמרנו גם. אז לכן הגמרא מביאה עוד שמועה בשמו. מה ההלכה שהוא אמר? אין אומרים בפני המת, אלא דבריו של מת. זאת אומרת, כאשר אמר עליכם יש מת, אז הנמצאים ליד המת, להלכה נפסק, כלומר, תוך ארבע עמות של מת, אז אסור להתעסק בדברים אחרים, רק בדבריו של מת, להספיד אותו, לדבר על המת, אבל לא דברים אחרים. אומרת הגמרא, מה הכוונה? לא הכוונה לעשות לדבר בכלל. למה רן אלא בדברי תורה? כלומר, אם אתה מדבר בדברי תורה, אל תדבר סתם עניינים אחרים, חידושי תורה, פתאום שעורך על הפרשת שבוע וכדומה. למה? יש בזה משום דואג לרש. הוא מסכן, הוא שומע, נשמע שהוא שומע דברי תורה, והוא לא יכול להשתתף איתכם, וזה בושה. אדם שנמצא עם חברים, שאחד מדבר דברי תורה, ואחד יושב שותק, אין לו מה לומר, הוא קצת מתבייש, תראה, כולם מדברים דברי תורה, והוא יושב שותק, אז הוא מתבייש בזה. אותו דבר, זה לא רק לרש, אתה יכול לדבר, ואתה מדבר דברי תורה, והוא שותק. הוא לא יכול להשתתף, אז יש בזה משום נוהג לרש. רק דברי תורה על המת, זאת אומרת, להגיד על איזה כל מיני מעשים טובים שהוא עשה, ולהכניס כל מיני דרשות וכדומה, זה מותר. אבל סתם לדבר דברי תורה אחרים, זה אסור. רגע, לפני המשנות ליד הקבר, אה? לא, תכף נגיע, נסביר לך כך שנצא את זה. זה לא מביא לתורה דבר שהוא עשה, שאתה בטוח שהוא עשה. כן, ודאי. רק דברים שהמת עשה, כתוב שאסור לאדם להמציא סתם יש כאלה שהם מספידים, והם מתחילים לדבר את זה, אחד לא הכר באותו, ואחד ממה הקשר מזה לזה. כתוב, כשם שנפרעים מן המת, כך נפרעים מן המספיד. טוב, אומרת הגמרא, אבל מי לדעלמא לתלן בה? אם אתה רוצה לשאול כל מיני דברים, אין לדעלמא, וזה אין איזה בושה למת, למה? כי אם יש חבורה של אנשים שמדברים סתם בדברי עולם, בחדשות, עיתונים וכדומה, אם יש אחד יושב ושותק, הוא לא מתבייש בזה. ככה פעם היום אולי זה קצת התהפך. אבל פעם, האדם לא שומע חדשות, לא מתעניין, הוא לא יודע חדשות, אז הוא באשרה, הוא שותק ושומע, מה יש בזה? בדברי תורה זה בושה, אז זה כבר התהפך. אז לכל פנים, אז דברי עלמא זה יד למת מותר. והיא כדי אמרה, יש לשון אחרת שאומרת, אמר רבי אבא בר כהנא, לא אמרן אלא אפילו בדברי תורה, וכל שכן מלדי עלמא. זאת אומרת, לפי הלשון הזאת, והיא נפסקה להלכה, נראה שהיא נפסקה להלכה, שבין בדברי תורה, בין מלדי עלמא, ליד המת לא מדברים. למה? גם מלדי עלמא זה בזמן לפני המת. לפני המת זה זמן של צער, אתה מדבר על המת, על בשמחו, על דברים שהוא עשה, אתה מדבר על דברים אחרים. אני מדבר על כך תלובה. לפני המת, הגמרא אומר, לפני המת. לא, אם אתה ליד הקבר שלו. ליד הקבר זה הלכות אחרות. זה כבר לא מת. זה הלכות אחרות. אבל זה ארבע אמות. ליד אמרנו זה ארבע אמות. כן, ליד זה ארבע אמות, כן. מחוץ לארבע אמות מותר, בתוך ארבע אמות אסור. לא, גם ציצית אומרים להכניס לפני. נכון. נכון. מעד לאורך. נכון? אז כל פנים, בתוך 400 לגבי קריאת משנות וכדומה, אז הרב עובדיה יש לו תשובה על זה בדעת, והוא כותב שכל דבר שהוא לכבודו של מת, מותר. לכן גם אם ראיתי שאתה, אפילו שזה לא קשור למת, מה הקשר למת? אתה מספר עליו איזה דברים טובים, לא, אתה לא חושב, אבל למי זה?
לראות נשמתו של המת, זה מותר. אמירת קדיש, כנ"ל, תפילות, כנ"ל, גם כן. זה מתוך כדי, זה, למדו את זה מחזקיהו המלך, שכתוב שהעמידו ישיבה על קברו. הגמרא בבא קמא מזין אומרת שהכבוד גדול עשו לו במותו. מה הכבוד שעשו לו? העמידו ישיבה על קברו. אז לפעמים שואלים, איך ישיבה על קברו? לא יקרה, איך לא תקטור עכשיו? לא, זה לכבודו של המת, זה לא נשמתו, לכן זה מותר. כן, למדו שכל הדברים שעושים לו נשמת מותר גם בתוך ארבע אמות של מת. נראה אם אתה נמצא במקום שיש עשר קברות, אתה בא ועליי, לומד רק היינו נשמת העם מסוים. מה עם השאר? לא אומר, מקום שהקברות הם צפופים, ואתה בא ועליי נשמת היינו נשמת נפטר מסוים. אז לכאורה, מה עם האלה שסמכים האלה? לא, אתה אומר, היינו נשמת הפרני בין המלמוני, כל נפטר עם ישראל, מה? יש נוסח, מה זה אני אומר? כתוב, מה? מי אומר? אומרים לשמוע נפטר. מה אתה אומר? קרא ירצה, תראה מה כתוב שם. מה אתה אומר שם שעושה מנוחה, אתה אומר שם... הם כל כך... אבל מוחר. אבל גם שאתה אומר, אתה אומר, אתה אומר לקרובים שלך, אז בסדר, מה אתה רוצה? בן אדם קרוב את זה עצמו, מה? אתה יודע בדרך כלל הוא אומר... הוא אומר על אלימות שאתה לומד ליד ה... אוקיי, אתה אומר שזה קרוב משפחה שלך, מה אתה חושב? זה בדרך כלל קרוב... אבל הוא אומר את זה בכלל... אה? לא? מה לא? הוא לא קרוב שלך, אתה יכול לדאוג לקרוב משפחה שלך. זה לא מכיר אותך. אמן. זה לא הגלרה. עוד פעם, מה זה לא הגלרה? אתה לומד משניות עכשיו. אתה לא עושה את השלם. אתה לא... עוד פעם, עוד פעם. כמו שאתה מספיד בן אדם... אתה מספיד בן אדם. אז מותר לך להספיד בשביל לדבר עליו. אז אתה יודע שאתה לומד משניות, אתה לא סתם לומד משניות, אתה לומד משניות בשביל בדם מסוים, אז מי שבסביבה שלו, אז בסדר, זה לא להגבל, לא לעג לרש. אבל אתה כולל אותו, אין כלל המשרד. אני לא כולל אותו. אבל יש נוסח, יש נוסח שכולל. באתי לקבר וקראתי משניות, לא אמרתי. נוסח. אמרתי את הנוסח. אתה לא אמרת את הנוסח. לא אמרתי. אז תגיד את הנוסח. מה השיפור שלך? למה אני ככה הייתי? אם יש מה לאכול עליי? הלאה. מקסה הגמרא. ודוד הפלגה דלליה הבקאי. מי אותה הבקאי? נכתיב כי דמתי בנשם השבע. מה זה אומר? מה דוד כאן? היה כאן בחצות הלילה? הוא לא היה כזה. כל החצות הראשון, כל החצי הראשון היה ישן. כתוב פסוק כי דמתי בנשם השבע. בנשם הגמרא אומר זה תחילת הלילה. מי אמר? וממה ידעי נשף אורתאו, כלומר מי אמר שהמילה נשף הכוונה תחילת הלילה, הערב שמש, מה זה אורתא? אורתא זה תחילת הלילה, למה נקרא אורתא? יש עדיין אור שם, אור של הלילה, גם סגין האור וגם כאילו זה תחילת הלילה. אור לארבעה עשר, נכון. סגין האור, סגין האור. לכתיב, בנשף בערב יום, באישון לילה ואפלה, זה פסוק במשלי, כתוב שם בנשף בערב יום, באישון לילה ואפלה, אתה רואה נשף זה לשון של לילה, תחילת הלילה. אז אם כן, אז איך אתה אומר לי דוד קם מחצות? הוא קם בתחילת הלילה, בתחילת הלילה כבר היה עוסק בתורה. אמר רב הושעיה, אמר רבי אחא, אחי כמה, מעולם לא עבר עליי חצות לילה בשינה. זאת אומרת, אתה צודק. מה שכתוב, חצות לילה אקום להודות לך על משפט צדקך, לא הכוונה שעד החצי הלילה הוא היה ישן, לא. דוד המלך אומר שחצות מעולם לא עבר עליי בשינה. לפני כן, לפעמים אני הייתי יושב לומד, לפעמים מנמנם, לפעמים פה, לפעמים שם, אבל חצות מעולם לא עבר עליי בשינה. ואז ממילא התקדמו שתי הפסוקים. קידמתי בנשב והשבע, כי בדרך כלל הוא היה מתחיל את הלימוד שלו כבר מעלה. יכול להיות שהוא נמנם פה ושם, אבל כשהגיע חצות הוא לא היה ישן. תכף נראה איך הוא היה, לא היה ישן. רבי זרע אמר, עד חצות לילה היה מתנמנם כסוס, מכאן ואילך היה מתגבר כארי. זה תירוץ אחר, הוא אומר, עד חצות לילה היה מתנמנם. אבל זה מה שכתוב, קידמתי בנשב והשבע. אבל בחצות הוא היה מתגבר, וזה הפסוק שאומר, חצות לילה אקום להודות. מה זה אקום? עד עכשיו הייתי מתנמנם, עכשיו אני מתגבר. וישחי אומר, למה כתוב מתגבר כארי? יש לו כאן שלושה פירושים, למה כארי? ויש לי פירוש רביעי. אולי מה זמן אני אגב? אולי גם לך, למה? למה ישחי אומר, ארי, התכונה של הגוף שלו היא מובנית בצורה כזאת, מי שראה שמאחור האוצר, מקדימה הוא רחב. כמו בית המקדש. אמר כמו בית המקדש, וואה? לכן כתוב עליו, אוי אריאל, אריאל. אריאל זה כאילו לאריאל. וגם אריאל, אריאל, קורבנות שהוא טורף.
נכון, נכון, נכון. אבל שם הכינוי לא רק למזבח, הכינוי לכל המקדש. זאת אומרת, האחד היה הקצר מאחורה ואחר מהפנים. כן, גם בבניין בית המקדש עצמו. זה. אז הוא אומר, מה מיוחד בזה? הוא אומר שבפסוקים, הביא פסוקים שכתוב שם שהאחור זה רמז לגוף, והפנים זה רמז לנשמה. אז הוא אומר, האריה כאילו בצד האחורי שלו, בצד הצר שלו, זה הרמז לגוף, גשמיות הוא ממעט. דוד המלך היה מתגבר כארי, כמו שהארי מאחורה בגוף ממעט, ככה גם הוא ממעט. אבל מקדימה, בפנים, שזה העניין של הנשמה, הם מתגבר כמו ארי. כן, אבל במציאות, ארי האמיתי, אני אעזר, אביבי לוקח את הטרף שלו ומרביץ. בלי מנגל. לא, זה שמיות, לא מנגל, לא כלום. אין לו זמן. יש לו כוח יותר, הוא מקבל יותר כוח, כן? האדם זה להפך, כאשר יש כוח, כל השרירים שלו מתכווצים. הארי להפך. לכן כתוב שם בנביא, גם את הארי יכה עבדך, שמע כתוב בסוף. תמריא גם אדום. גם את הארי, גם את אדום, יכה עבדך. דווקא, בקר? כן. כתוב שם בימות הקור בקר, משהו כזה. אז מה הרבותא בזה? בסדר, למה לא מוזכר הארי? מה הרבותא בזה שהארי במקום הקר הוא הרג אותו? במקום הקרח והקור, האריה מתגבר יותר. והפילה הכי מצליח להתגבר עליו. אז מה, אריה? אריה שישן בקיץ ו... לא, אבל לא שזה ישן, יש לו... זמן התגובה שלו, הזמן התגובה שלו. הקור זה יותר, יש לו, מקבל יותר כוחות, לא יודע למה. אבל מה שדווקא אריה הוא תמיד יותר עצנן. עצנן. הלוויה היא מפנקת אותו, מה אתה רוצה? יש לו אישה מסורה. יש לו אישה מסורה גם, מה אתה רוצה? הלוויה אכזרית מאוד. אז אומר הבן ישי כך, הוא אומר, דוד המלך איפה היה? היה בארץ ישראל. בארץ ישראל, בבגדד, אז גם בחצות לילה, לא כזה קר, אין קור. יש כזה, כמו תקופת תמוז אצלנו, ככה זה אצלנו בבגדד. אין כזה אוויר קר כמו כאן, בדרך כלל. אבל בארץ ישראל, בעבודות החורף, קר מאוד, קר מאוד. ודוד המלך היה בארץ ישראל, אז מטבע האדם, שהוא התעצל אף פעם בחצות, דוד המלך היה מתגבר כארי, כמו שהארי מתגבר בזמן הקור, קרה גם דוד המלך. בחברון, קרשם. אה? בחברון, קרשם. עוד 7 שנים בחברון, אנחנו בירושלים, יושבים במודקה. אחרי ירושלים. גם, בחברון, דקה. עכשיו צריך... אולי קצת, אבל, 7 שנים. דוד המלך, הוא משבט יהודה. שבט יהודה, וואי. שבור, יהודה, זה... זה החידוש החמישי. אה, החידוש החמישי. מה, מה, מה? שתה קולה? הגוי, היה למעלה כמו, עליו, למעלה. בקושי, מה, למעלה, אני אמר עליו, מה אתה שומעת עליו? עוד פירוש נביא הבן ישחי, מתגבר כארי, אומר דבר מאוד מעניין, אומר האריה, כאשר מכסים לו את העיניים, אז הכוח שלו ממש יורד פלאים. הכוח שלו מתרקד בעיניים. לכן אריה זה... יראה. שום ראייה. ראייה. גם יראה. גם יראה, בסדר, שזה מה שקורה למי שעומד מולו. אבל הוא עצמו... הוא עצמו שקורא בראייה. מה, יש לו 6 על 6? 12 על 12. 4 שלו, ועוד 2 של בן אדם שעומד מולו. אה, יפה. יש לו 4, הוא בכלל. אז זה אריה ראייה. אז הוא אומר, דוד המלך... למה? יש לו משקפיים, אמרתי. דוד המלך, אז דוד המלך אומר שהיה מתגבר כארי, כלומר, כשאתה מתנמנם מה קורה, העיניים שלו ככה מתכסות. דוד המלך היה מתגבר כארי, כמו שהארי כאשר העיניים שלו גלויות ככה מתגבר, ככה גם דוד המלך. הפירוש שחשבתי, פעם שמעתי שהארי ישן הכי הרבה שעות ביממה. הוא ישן 23 שעות, כך שמעתי זה ממש שבע פעם. 23 שעות ישן, שעה אחת הוא נותן שיאגה, ומתעורר בשעה האחרונה, הוא הולך לקחת איזה טרף, מוכר, עושה איזה סיבוב. חזור וחזור. שזהו רזה, הוא לא שמן. הוא לא שמן, הוא רזה. מה הקיר? 300 קילו. 300 קילו. אתה בלי גבר כבר. אין לך מן המלך. אבל הוא מתגבר. רגע. הוא שמן בחורף. תקשיב מה החידוש, אז דוד המלך היה מתגבר כאלה, כמו שהארי בשעה ה-24 ככה נותן שאגה, כל הכוח ככה גם דוד המלך. כאילו ישן 23 שעות. אז דוד המלך מתחיל את היום מהצורך.
לא תהיה שום הרי. אתה לא יכול לשאול. ישן את חמש שעות, זהו, לא יכול לשאול. תראה פנקה, תרשום, אני רושם אצלי, אתה שומע לך. אני מעלים את הזרים. אני יכול לשאול כמו לשאול. 63. טוב, הלאה. שמונה, שמונה זה סטנדרט. שמונה סטנדרט, לימי. רב אשי אמר, אז עכשיו אנחנו באים לתרץ את הפסוקים. יש לנו פסוק אחד אומר, חצות לילה אקום להודות לך, אני אשפצת את כך. הפסוק שני אומר, קידמתי בנשב עכשיו. כלומר, מתחילת הלילה כבר דוד המלך עוסק בתורה. אז זה אנחנו מיישבים את זה, רב אשי אמר, עד חצות לילה היה עוסק בדברי תורה. מכאן ואילך בשירות ותשבחות. כלומר, מה כתוב הפסוק? חצות לילה אקום להודות לך. לשון הודעה, מתחיל לזמר, פרקי תהילים. זה מחצות, אבל העסק התורה, זה היה מתחילת הלילה עד חצות, ומחצות זה היה תהילים, פרקי תהילים. עכשיו הגמרא עוברת לשאלה אחרת. ונשף, הורתעו, אתה פשוט לך, אתה הקשית קושייה, אמרת, כתוב, קידמתי בנשף והשווה, שמכאן רואים שדוד המלך מתחילת עליה עסק בתורה. מי אמר לך בנשף, בכלל שנשף זה די, לכן אתה להם. הבאת פסוק, אבל יש פסוק אחר. יש פסוק אחר, אומרת לגמרא, הנשף צפרהו בכתיב, ויקם דוד מהנשף והד ערב למחרתיו. יש פסוק באחד המלחמות שדוד המלך כתוב עליו, שהיכה את האויב מהנשף ועד הערב. מה הכוונה? מה אליו? רגע, מה אליו? מה הכוונה? מצפרה ועד לליה. מה הכוונה מהנשף עד הערב? מה ההפך של הערב? הבוקר. זאת אומרת, הפסוק אומר לך, מהנשף, שזה הבוקר, עד הלילה, דוד המלך היכה את האויב. הפוך, זה נוגד. מידוג הפוך. למה נוגד? מהנשף עד הערב למחרת. לא, למחרת מה שאומר זה היום השני של המלחמה. שהם שאו להם על המחנה שלהם, זה לא השני להקל. ככה לא שם אבל כל פעמים אומרת הגמרא, דוחה הגמרא, לא, מאורתא ועד אורתא. הכוונה מנשף עד ערב, הכוונה מערב עד ערב. אז מה הקושיה מתבקשת? שוב, חוזר בחזור, נשף זה ערב. אז מה, לא, אז למה הפסוק שינה? הוא אומר לי, מהנשף, הוא רוצה להגיד לי שדוד המלך היכה את האויב מערב עד ערב, 24 שעות. אז אם כן, היה אומר לי... נשף זה לילה. לילה. ערב זה דמדומי חמה. נו. זו. אז זמן אחר אתה רוצה לומר? לא, אבל ערב, הגמרא מבינה שערב גם כן זה ההתחלה של הערב. התחלה, אבל... הערים. כן, אבל נשף זה לילה, ודאי. הגמרא לא מבינה ככה. הגמרא גם כן, למעלה, היא הבינה שהכוונה תחילה, הוא תמה שאורתה. איפה אותה את קוראים? כן, כאן הגמרא הבינה, אתה צריך להבין את הגמרא. הגמרא כאן אמרה, נשף זה אורתה. אורתה זה תחילת הלילה, שמתחיל להערים. זה ירדף את הערב. בדיוק. אז הגמרא שואלת, היא אחי, אם הפירוש של נשף זה ערב, אז מה זה מנשף ועד ערב? היא אחי לכתוב, מהנשף ועד הנשף, או מערב עד הערב. למה פסוק שינה אמר לי, דוד היכה את האויב מהנשף עד הערב? היא אומרת אותה מילה, מהנשף עד הנשף, או מערב עד הערב. אלא אמר רבה, תרי נשפה הבו נשף לליה ואת יממה. נשף יממה ואת לליה. אומרת הגמרא, אתה צודק, נשף זה יכול להיות שתי אופנים. או תחילת הלילה, שיש חצי אור, חצי לילה, חצי חושך, או תחילת היום, שגם כן יש חצי אור, חצי חושך. עמוד השחר. בדיוק, עמוד השחר. אז הפסוק אצל דוד המלך, קידמתי בנשף, מה הכוונה שלו? שמתחילת היום הוא עסק בתורה? לא, מהלילה. בדיוק, מהלילה, זה השבע. אז מהלילה, הפסוק האחר, שמייקם דוד מהנשף, עד הלילה, מה הכוונה מהבוקר, מעלות השחר, ויצא את החמאס, את הנשמה שלהם. אוקיי. עוד יש עוד. מקשה הגמרא, ודוד מי אהבה ידע פלגד אל אליה אימן. אומרת הגמרא, איך דוד המלך ידע מתי חצות? דוד המלך אומר, חצות לילה קום לו, כמו שעון, אפס אפס, חצות לילה קם, איך הוא קם? גיטור. הסתה, משה רבנו לאהבה ידע. אפילו משה רבנו אומרת הגמרא, לא ידע להצביע ולהגיד עכשיו חצות. איך אנחנו יודעים את זה? וכתיב, כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים. הקדוש ברוך הוא אמר למשה להגיד לעם ישראל, כחצות הלילה, אני יוצא בתוך מצרים, הכיתי קוד בכור בארץ מצרים. ברוך אמר למשה בחצות. רגע, בוא נראה, מה מסבירה? אומרת גם, מהי כחצות? הנה מה זה אמר לקודש הבריך הוא כחצות. מה הכוונה? אם הכוונה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים, מי כספקה כמשמיה? כשאתה אומר כחצות, זאת אומרת, אתה אומר בערך. אתה לא יודע לדייק, אז אתה אומר בערך בחצות אני יוצא לכל מצרים. הקדוש ברוך הוא יש את הספקות, הוא יודע לכוון את הנקודה על המילימטר, על אלפית השנייה, מתי זה חצות. אז מה הוא צריך להגיד למשה? כחצות הלילה. תגיד לו בחצות. אומרת הגמרא, אלא אמר לי בחצות. ואתה אירו ואמר כחצות. על מה מספקה לי?
ודוד אבא ידע, אומרת הגמרא, אלא הקדוש ברוך הוא אמר למשה, אני בחצות מגיע למצרים והכיתי כל בכור, בדיוק בנקודה של חצות. אבל משה שבא ואמר את זה לעם ישראל והזהיר את פרעה על זה, אמר לו כחצות. למה? כי הם יכול להיות שמכוונים את השעון, ומי מה שהשעון שלו מכוון? אז הם פתאום יגידו חצות, אתה רואה, הנה הגיע חצות ועדיין לא קרה כלום. מה? ואתה יגיד משה בדי, משה בדי. אמר להם משה, לעשות בכל הספקות של חילול השם, אני אומר כחצות בערך, דקה לפני, דקה אחרי, זה יקרה, מתי שזה יקרה. שעה לפני, שעה אחרי. יכול להיות גם, כן, לפי השעון של פעם. על כל פעם, אז משה רבנו, אתה רואה שבזמן משה רבנו לא יכלו לכוון את הנקודה של חצות. אז דוד המלך כן ידע, כאילו, מה השתנה בתקופות? נכון שעברו הרבה שנים, אבל הגמרא הייתה שלא התחדש שעונים. כן. היה לו כינור. היה לו כינור, או, חזק ובור, הגמרא מתרצת. אומרת הגמרא, דוד סימנה ולה, דוד היה לו סימן, ואמר רב אחר בביזנה, אמר רבי שמעון חסידה, כינור היה תלוי למעלה ממיטתו של דוד, וכיוון שהגיע חצות לילה, ברוח צפונית ונושבת בו ומנגן מאליו, מיד היה עומד ועוסק בתורה עד שעלה עמוד השחר. היה לו כינור, דוד המלך הרי הידוע שהיה מקנר, כינור דוד ודאי, היה לו כינור, והוא היה שם את המטרים שלו כלפי הרוח צפונית, ובלילה הגמרא אומרת שרוח צפונית מנשבת, כלומר רוח צפונית זה רוח קרירה, רוח קרירה שאנחנו מרגישים בלילה, זו רוח צפונית שהיא רוח מאוד טובה. הגמרא אומרת במסכת גיטין, שבמשך היום עם כל רוח, הרי כל פעם נושבת רוח אחרת, פעם זה רוח דרומית, פעם ערבית, פעם רוח חמה, פעם רוח כזו, פעם... אבל עם כל רוח ורוח, גם מנשבת רוח צפונית, שהיא מקררת את המיזוג. ומזגת את כולם, שיהיו במינון הנכון. בלי הרוח צפונית, הגמרא אומרת חד השם מהדברים לא טובים. שזה התפוחים שבצפון של הגולן. טובים. כל תפוח. נגיד הרוח. זה אוויר. זה אוויר שם הרבה יותר קרים. אוויר הרים. קרים. נכון. רוח צפונית, שמיים משלמים. מה? זה צערה. אומר לו תמשיך, רוח צפונית בא לו, רוח צפונית, ונגד בלכן, אומר לו תמשיך, זה אפשר של ראשון, אני מגיד לך בכינור, ואולי מתייחס ביקר. מי אמר? הוא שאומר, רוח צפונית, זה צערה, אומר לו תמשיך ראשון. על כל פנים, זה הכינור שהוא יעשה, ברגע שהייתה מגיעה בחצות רוח צפונית, אז היא מנשבת, היא מזיזה את המטרים, ואז נשמע צליל חלש, מזה כבר דוד היה מתעורר. צליל חלש, קטן, כבר היה מתעורר. יש כאלה אנשים, טרקטור תביא להם בתוך הסלון, לא יתעורר. צער, צער, זה גם נקרא צפוני. צפוני, צפוני, אחי כבר נקרא. מה אמרת עכשיו? ככה כתוב, זה השם. 63, אתה מדבר חלש. אבל אמרת לו בסדר. טוב, אז מאותו רגע דוד המלך היה קם מחצות ועוסק בתורה עד שעלה עמוד השחר. כיוון שעלה עמוד השחר, נכנסו חכמי ישראל אצלו. אמרו לו, אדוננו המלך, עמך ישראל צריכים פרנסה. מה עושים? צריכים פרנסה? איפה יביא כסף? אמר להם, לכו להתפרנסו זה מזה, תעשו מסחר, תעסקו אחד עם השני, הולך להרוויח לכיס של השני. אמרו לו, אין הקומץ משביע את הארי, ואין הבור מתמלא מחולייתו. אמרו לו שתי תשובות, א', כמה אפשר כבר להרוויח? זה קומץ, זה כלל. עם ישראל רבים מאוד, זה לא משביע את הארי, אין הקומץ, קומץ יש פירוש אחד, קומץ הכוונה, קומץ קטן, הכוונה כמו שכתוב, לא קומצו, שהכוהן היה קומץ בחופן שלו. אז לא משביע את הארי, תמיד הארי דבר כזו, יחזור לך אחד ב... יש עוד פירוש. לקחת את הקומץ שלו, אה? יש פירוש שאומר, אז זה בעל חיים קדימה. כן, כאן. יש רואי קומץ הכוונה, משום קמצה, קמצה בערמית זה חגות, חגב, סוג של חגב. אז גוי, תמיד קומץ... זה מגרג לאח, זה לאח של הארי. מגרג לו. ואין הבא. בור מתמלא מחולייתו. מה הכוונה לבור מתמלא מחולייתו? רש"י אומר, אם לאדם יש בור בחצר שלו, והוא רוצה לכסות אותו, אז מה הוא עושה? הוא לוקח טוריה, עודר בתוך הבור, חופר בבור, ולוקח את העפר שיוצאים ומחזיר אותו לבור. הבור הזה יתמלא? לא יתמלא. ההיגיון! זה לא מדי ההיגיון. מי האדם מלא? לא ייתכן. מה פתאום? הוא מנפח אותו. מתנפח על זה, כן. לא, אבל לא לכסות על זה. כן, אבל אתה חפור כבר, יש שם מלא ריק הרבה זמן. לא הרבה זמן, לא הרבה זמן. חברת, אחרי שעה, אתה מכסף. לא, לא, לא תכסף, לא. יש לך כבר בור חפור. בדיוק. נגיד, מטר חפור, מטר בור, כן? עכשיו אתה לוקח טוריה, בתוך הבור הזה אתה ממשיך לחפור עוד לעומק, ואת החול שאתה מוציא אתה מחזיר לתוך הבור. זה ימלא לך... איך אתה עושה כל הזמן, בואו? לא הבנתי כלום. עוד פעם. אה, זה לא הכוונה שיש לך פה שטח... לא, לא, אין הבור, בור, זאת אומרת שיש לך כבר מקום חפור. איזה בור, אין הבור מתמלא מחולייתו. מהפסולת שאתה תוציא ממנו, לא יתמלא. חולה שלו, ברור שלא יתמלא. לא, זה מה שאמרו, אמרו לו, מה אתה רוצה? מה, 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 מה
לך מלא עמים. מה בא לאמר אותו? דבר בפלום הזה, בטח חובה לדבר. כאילו, מה אתה מייעץ לנו איך להתפלסות? אני חשבתי שיש לך פה שטח, אתה חופר מטר, ואת החול שרוצאת, שרוצאת את המחזר לחזרה, זה לא יחסה. זה לא יחסה. זה לא יחסה. מי אמר? חפר ולהם מודע. עכשיו הוא נראה הערבי הזה. כן, גם לא מדבר וגם זה היה לו, אבל זה מחסה. תמיד חשבתי ככה. תראה. הלאה. על כל פנים הזה, אבל אמרו לו, מה אתה אומר, איך להתפרנסו זה מזה? יש הרבה עניים לא ענו עליכם. אז אם אין לה, מה אתה מביא? יש הרבה עניים, תגיד לעני הזה, פרנס את העני הזה, אז הוא יישאר גם עצמו חסר, אז מה עשינו בזה? כן, אבל אם הוא מדבר על בור חפור ואתה חופר עוד וממלא... לא, הוא לא מדבר, הוא אומר לך אין הבור, בור זאת אומרת שיש לך כבר בור. אוקיי. אז הוא אומר, אין הבור מתמלא מחולייתו. כלומר, אם אתה תמשיך לחפור בור ותוציא חוליות של בור... פשוט, אתה לא מבין מה החוכמה, מה דבר החוכמה? החוכמה נמצא, כאילו, מה אתה אומר לנו, איך להתפרנס את זה מזה? אי אפשר להתפרנס את זה מזה, לא שייך להתפרנס את זה מזה. חלש מאוד. אבל ראשי, על כל פנים... נגז עם הכל, נגז עם הכל. חלש, לא, לא. אנשים רוסיה אומרים, מה הפירוש הזה של ראשי? לא מומן. דוד המלך לא אמר לעני שיפרנס את העני. הוא מתכוון לאנשים העשירים שהבור שלהם יותר מדי גולש. גולש, הדולרים שלהם גולשים מעל השפה של הבור, אז הם יביאו קצת משהו מלמעלה לעני, ואז ממילא הכל יהיה שווה. אבל אמרת כמה פעמים אין הבור, לא מלמעלה. בסדר, אבל משה, אין המשל. דומה לנמשל, אתה אומר את זה משל לעם ישראל, שאם יתפרנסו זה מזה זה לא יעזור, למה אין הבור מתמלא מחולייתו? אבל מה אני ביקשתי ממך? תפנה לאנשים העשירים ותגיד לה שאת המעשרות שהם הביאו לעני, ואז ממילא הכל יהיה שווה. אז זה לא פרנסה, זה דקה. זה לא בור מחולייתו. זה לא מחולייתו, זה לא נמשל במשל. לכן הוא אומר משהו אחר, הוא היה פירוש אחר לגמרא. הוא אומר אין הבור מתמלא מחולייתו, הכוונה חולייתו נביעתו. הוא מביא לשון באחד התוספתות שחולייתו כוונה נביעתו. כלומר, אם יש בבור איזה מעיין שנובע בור, אף פעם הבור לא יתמלא. אלא תמיד, עדיין, הרבה שיכול לזרום, חלק יספרו כאן, חלק יספרו, חלק יספרו למטה, למעלה, ותמיד הוא לא יתמלא. אותו דבר גם כאן, כאילו, עם כל העשירים שיש, אבל כיוון שיש הרבה עניים בעם ישראל בזמנה, אז הוא אומר, גם אם תיקח מהעשירים עדיין, לא יתמלא הבור מחוליות, עדיין לא יספיק לכולם. אז מה הוא אמר להם? נסיים כאן. יש עוד כמה דברים. יש, אני ממשיך עד ל-20. אמר להם, לכו פשטו ידיכם בגדוד. מה הכוונה לכו פשטו ידיכם? לכו תעשו מלחמה. יש לנו הרבה אויבים מסביב, מכל מזרח הים, צפון ונגב, לכו תעשו מלחמה ותשאלו, תיקחו מזה פרנסים. לא היה עיתונאות, לא היה שמאלנים. שום דבר, יצא לזה נכון, אבל מה עושים? מיד יועצים באחיתופל. מי זה היה אחיתופל? אחיתופל היה יועץ חכם מאוד. שכל דבר שרוצים לעשות, איזה מלחמה, איזה תכנון של קרב וכדומה, מתייעצים איתו, מאיפה לעבור, מתי לעבור, באיזה שעות, שערים רדום, שערי בעיות. ונמלכים בסנהדרין, ושואלים בהורים ותומים. זה השלושה דברים שהיו עושים. קודם כל מתייעצים אחיתופל את התוכנית, אחר כך באים ומגישים את זה לפני הסנהדרין, כדי שיתפללו עליהם, אחר כך שואלים בהורים ותומים, האם נעלה ונצליח או לא. אחר כך שואלים, לכאורה, למה לא מיד נמלכים בסנהדרין? הרי לכאורה אתה... אתה בא לאחיתופל, קודם כל אתה בא לסנהדרין, תכבד אותם, תגיד להם, נצא למלחמה או להתפלל עליכם. אז אומרים, כיוון שהסנהדרין, מה יגידו לך? הסנהדרין יכולים להתפלל עליך, אבל הסנהדרין לא יקבלו אחריות שאתה תעשה איזה מלחמה שאתה רוצה, ואנחנו נתפלל עליך, ואם התכנון של המלחמה שלך לא טוב, הם רוצים קודם כל שתתייעץ עם אחיתופל. תביא את התכנון לפניהם, אחרי שנראה את התכנון מול העין ונראה שבאמת התכנון הזה הוא סביר ואין בו יותר מדי סכנות, אנחנו מוכנים להתפלל עליך. לא תקפוץ לתוך האויב, תגיד להתפללו עלינו, אחר כך תגיד, אה, הסנהדרין התפללו ולא יצא כלום. אין כזה דבר. הרב צבי מספר לנו, יש מצליח, שפעם הגיע אליו איזה אדם אחד, שרצה להבריח סחורה. אז הוא עשה לו סרטוט, הגיע אליו עוד את כל הסרטוט, אמרו, מבריח ניסים, כן, ניסים גובים יותר מדי, וגם תלמידי החיים אסור לגבות ניסים, אז הוא אמר, אז מה, היו עשו סרטוט, איפה לדבר, איפה לדבר, האיש מנסה עבר על כל הזה, אמר לו, כן, בסדר, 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 אמר לו, כאן תיזהר, כאן אתה יכול לקרוא, כאן סכנה. הוא המשיך, לא התייחס אליו. אמר לו, בסדר, אני אסתכל, תראה מה לעשות, קח את התכנון והלך, עשה את התכנון הזה, היה חודש, האיש מנסה עבר, אתה אומר לו, אתה בוחר, אבל בדיוק במקום שהרב אמר, שם הוא נפל. אותו מקום תפסו אותו. אז רואים שגם אחרי התכנונית, צריך להביא את זה לפני תמיד חכם, יודע בדיוק את הסיכון שאפשר לקחת, אפשר לקחת. אז לכן קודם כל הולכים לאחיתופל, עושה את התכנון, אחר כך מגיעים לזה הסדר שגם הם יראו, ואז מקבלים את היישוב, מתפללים עליהם, ושואלים בהורים ותומים, למה? כי ייתכן שההורים ותומים יגידו לך, מה זה ההורים ותומים? שכינה. שכינה הרי לא רוצה בדבר הזה, לא מחמת סכנה, אלא סתם כל מיני סיבות עליונות, שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שתמצא את המלחמה עם המדינה הזאת. אז לכן אחר כך שואלים את ההורים ותומים.
אמר רב יוסף, מה יקרה? איפה רואים את כל התהליך הזה בפסוקים? שקודם כל מתייעצים באחיתופל, ואחר כך בסנהדרין, ואחר כך אומרים יתומים. הכתיב, ואחרי אחיתופל, בניהו בן יהוידע, ואביתר, ושר הצבא, למלך יואב. פסוק מזכיר את אחיתופל, בניהו, ואביתר, ושר הצבא. הגמרא מסבירה, אחיתופל זה יועץ, קודם כל מתייעצים באחיתופל. וכן הוא אומר, ועשה את אחיתופל אשר יעץ בימים ההם, כאשר ישאל איש מדבר האלוהים. הגמרא כל כך משבח את הפסוק, הנביא, משבח את אחיתופל, שמי שמתייעץ עם אחיתופל זה כאילו הוא שאל משהו אצל הנביא, כאילו הוא התייעץ עם הנביא, היה מאוד אדם חכם. אז קודם כל רואים מתייעצים אחיתופל. אוקיי, היה סיפור בנביא שהוא יעץ עצה לא טובה, כלומר יעץ עצה חכמה, אבל לא טובה עשה לרעת דוד. אז לכן משתמשים בזה. בניהו בן יהוידע זה סנהדרין. ראשי אומר שהוא ירון הסנהדרין. בניהו בן יהוידע. זה רמז, צריך להימלך גם בסנהדרין. ואביתר אלו הורים בתומים. כלומר אביתר הוא היה הכהן. אז זה רמז להורים ותומים, וכן הוא אומר, ובניהו בן יהוידע על הקרתי ועל הפלתי. כלומר, קודם כל שנים את בניהו בן יהוידע, שהוא היה הסנהדרין, ואחר כך הקרתי והפלתי, שזה ההורים ותומים. ולמה נקרא שמם קרתי ופלתי? למה ההורים ותומים שהיו על הגוף של הכהן הגדול היה נקרא קרתי ופלתי? אומרת הגמרא, קרתי שקורטים דבריהם. מה הכוונה קורטים דבריהם? אומר לך דברים צובים. כן, לא. זה יותר מדי, למה, איך, כמה, ככה. מותר לעלות או לעלות, כן או לא. פלטי שמופלאים בדבריהם. לפעמים אני לך תשובות שמופלאים, אתה לא מבין למה אמר לי ככה, לא, למה לא, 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 לא הייתה למלחמה, או באמת חשבתי שכן צריך לתת למלחמה. ככה אמרו לך, לא, אז לא. ואחר כך שר הצבא למלך יואב, כלומר, אחרי שמלכים בהורים ותומים, אז פנים לשר הצבא, והוא מארגן את כולם למלחמה, ועל ידי זה התפרנסו זה מזה. ברוך אמן לעולם, אמן לאמן, אומר לך את השם אומר, ברוך אמן לכל זכות ישראל לפתיחה, חיבה את המזמור שנכתב, חלף אחרי שמה, כל ידיד, טובה מידיד. תודה רבה, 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 ת